אז שלום לכולם, כאן מקסים. אני הולך להראות לכם לגו שאמא שלי הסכימה לקנות לי, אבל זה לא יהיה כל כך הרבה זמן כי זה חבילה אחת, אז מקווה שתהנו. זאתי החבילה, אנחנו תכף נפתח אותה, אני מיד חוזר ואני אפתח. אז כן, חזרתי לכם, וזה הלגו, טנק כזה אני בונה. ואז בואו נתחיל. אז כן, פתחתי ואנחנו עומדים להתחיל. Small beat every day, small beat every day. אוקיי חברים, אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, ואם נהנתם תשאירו תגעו בתגובות או שתנו לייק, סובסקרייב, ובבקשה, כי אני רק פתחתי את הערוץ ואין לי אפילו לייק אחד. אז next time, ביי.